שיהיה לך בריאות ובהצלחה בחיים, ושתחזרי לנו בשלום, ושתהיי בריאה, ושיהיה תמיד שמחה, ויהיה לך טוב בחיים. אמן ואמן. יום הולדת שמח, תחזרי בשלום, וספרי לנו סיפורים וחוויות. לחיים. מה זה? נו, דברי. לידור, אני חולה עלייך. את יודעת שאני חולה עלייך, נכון? לידור, את חסרה פה. אני לא אבכה. לידור. את תבכי שתראי מה עשינו. אני רוצה שתחזרי כבר הביתה. גם אני. אבל אני רוצה גם שתעשי חיים. שלך יום הולדת שמח! חולה עלייך. בואי כבר. פילי, מזל טוב, יום הולדת שמח. תמשיכי לרכב על פילים ולעשות חיים כשהפילים האמיתיים נשארים כאן בארץ. תעשי חיים גם בשבילנו. המון מזל טוב. נשיקות. הילדת הקטנה. נשיקה. נשיקות, מזל טוב, תעשי חיים. שלכם, נשיקה שלכם. ממש פורנו. הוא יודע. איזה חמודים. לידי, נשמה שלי, אני אוהבת אותך, מתגעגעת. נו. הוא המרגש בברכות, אז הוא צריך... עכשיו הוא יגיד, אחותי הקטנה. מה שהיא אמרה. מאז ילדת, נכנסת לחיה. נתן, יאללה. ואז כולם לקחת לי תשומת לב. מה שהיא אמרה. פלוס. נו, מה יש לך? קיצור, לידי, את נסיכה, אני חולה עלייך. אנחנו. ותחתרי כבר. להגיד משהו בנפרד גם, נו? מזל טוב. לידי היפה והאהובה שלי, את קצת חסרה פה בהולס פלייס, אבל את בעיקר חסרה בארוחות שישי. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ואני אוהבת אותך מלא מלא מלא, ואני מעריכה אותך וגאה בך ממש על זה שנסעת ככה בגבורה, לבד, נגד כל הסיפורים, וקרוב אצלי, ורחוק אצלי, ומלא מזל טוב ומלא אהבה. לעבודך, אני אוהבת.